נתחיל מזה שהתקשורת ממש לא לבד. בואו נלך לכנסת. היה שר בישראל, ולפני זה היה חבר כנסת, איש, ולפני זה היה עיתונאי בשם אורי אורבך, וזמן מה, אחרי שהוא נהיה חבר כנסת די טרי, יום אחד אנחנו מדברים, והוא אומר לי, תשמע, הוא מספר לי שהוא קיבל איזה עבודה שמישהו הכין על כמויות הסוכר שיש במשקאות ובחטיפים ובממתקים למיניהם, והוא היה מזועזע, והוא אמר, אני הולך להגיש הצעת חוק שבה על כל אריזה של מוצר, מזון, מתועס, יהיה איור, איור, לא מספר, איור של מספר כפיות הסוכר שיש באותו מוצר. לא ב-100 גרם, לא ב-100 מיליגרם, לא בקילו, לא פחממות. כמה כפיות סוכר יש בדבר הזה שאתם עכשיו הולכים לשתות או לאכול? אמרתי לו, אורי יקירי, שיהיה לך בהצלחה. אני... מה? בוודאי שלא. גם היום אגב מדברים, בוודאי שלא, גם היום מדברים על זה שמתי שאולי זה יקרה, יש... בקיצור, זה מתגלגל בהמון ורסיות כבר כמה שנים וזה, אבל כמובן שהכוחות הגדולים והרבים והשונים היו חזקים. הלובי והאינטרסים והח"כים שמופעלים היו חזקים מהמוטיבציות הבאמת... שאלה טובה. האם זה חשוב לצורך העניין? לדעתי לא. הדבר השני הוא שלתעשייה, לחלקים ממנה כמובן, יש קשר הדוק עם המומחים. אני למשל כעיתונאי פרסמתי לפני, מה זה היה, 5 שנים, עוד כשעבדתי במעריב, אני חושב שעדיין כשנוחי דנקנר היה בעלים, כן, גם זה היה לנו. פרסמתי, נתקלתי יום אחד בקטע שבו, במצב שבו עמותת הדיאטניות, עתיד, דף הבית שלה והאתר שלה, היו סוג של פרסומת ושטאפ לכל דבר עם המחלבות הגדולות. ואחרי זה, ועכשיו באופן, גם באופן טבעי אגב, בעולם שבו אנחנו חיים, זה לא אומר שכל רופא כזה הוא משהו לא בסדר, הוא מושחת בכך, או כל דיאטנית או תזונאית, או... זה... אבל רבים מהמומחים, מאנשי המדע והרפואה, עובדים עם התעשייה באופנים כאלה ואחרים, ואחרי זה, שחלקם אגב באמת לגיטימיים, אני לא אומר את זה בשביל הפרוטוקול, אבל אחרי זה, כשאתה כעיתונאי נסמך עליהם כמקור מידע וסמכות בלעדית, ואתה שומע בכלומים, כמו חייבים 3 מוצרי חלב ביום ועוד כל מיני דברים כאלה, ואז אתה בודק ואתה רואה עם מי האיש עובד ומי מממן אותו וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה, יש לך בעיה מקצועית, כי אתה לפני, כשאתה מראיין מישהו על בעיות אורתופדיות ואתה מחפש אורתופד מומחה, אני מקרה לא מראיין, אבל רן רזניק מראיין הרבה על בעיות אורתופדיות, ומחפש מומחה, אתה יוצא מנקודת הנחה שהמומחה לפניך, הוא ידבר נטו על בעיות אורתופדיות, אבל פה יש אג'נדה, ואם אתה צריך להתחיל לחפור על כל איש מדע, ועל כל איש מקצוע, ועל כל איש רפואה, בעצם מה עומד מאחוריו, או איזה חבילה של אינטרסים עומד מאחוריו, ויש לעיתונאי קושי לא מבוטל. לא מזמן אגב, נתקלתי במשלח למיילים של עיתונאים רבים, אני אחד מהם, אני מניח שזה עיתונאים רבים, סקר לקראת שבועות, ירידה דרמטית במספר הטבעונים בישראל, או מספר נורא קטן של טבעונים בישראל, מה? בסדר, אני אומר, סקר, לא יודע מה הנתון האמיתי, יש על זה ויכוח, אני גם מרגיש את העלייה, אני חושב שזה, אבל עזוב. ואז אני מסתכל, מי עשה את הסקר, מי שלח את ההודעה? עמותת חסד וצדקה. עמותה שעוסקת, באמת עושה עבודת קודש, שמחלקת אוכל לעניים. ואז אני שואל את עצמי, רבק, מה לעמותה שעושה חסד וצדקה ומחלקת אוכל לעניים לחג ולסקר עם אנשים יותר אוהבים בשר או מוצרי חלב או טבעונות, וגם סקר כזה יכול לעלות כסף, אמור לעלות, מישהו משלם לסוכר. ואז אני בודק ואני מגלה שאותה עמותה, חלק גדול מהמזון שהיא מחלקת זה מעדני חלב, של חלק מהמחלבות הגדולות. אז אני תוהה מה הקשר בין א' לג'. זאת אומרת, יש פה... עכשיו... מה? כן, לא, הם מחלקים וזה, אבל אותי, אני שאלתי את עצמי, מה זה שהם מחלקים מעדני חלב
וכן הלאה לאוכלוסיות מוחלשות, בסדר, זה דיון אחד, אבל אני שאלתי את זה, מה המוטיבציה של המעלה עמותה כזאת ולסקר על טבעונות ואכילת בשר בישראל? וכנראה היה מישהו שהניע את המהלך הזה מאחורי הקלעים ולא רצה להיות חתום עליו, אלא שיהיה צד שלישי חתום עליו, שהוא לכאורה נקי ונטול אינטרסים. ואני רוצה להגיד לכם עוד משהו. אני, כשאומרים לי, כשמבקרים באוזניי את התקשורת הישראלית, וזה קורה לא מעט, אתם העיתונאים, התקשורת עוינת, אז כל מה שאומרים על התקשורת הישראלית, אני אומר, חבר'ה, אני כבר כתבתי את זה לפני 10 שנים, כי אני הייתי מבקר התקשורת של הארץ בין 99 ל-2004, ותחת הכובע הזה אני רוצה להגיד שלפעמים השימוש בלחץ או בלחצים מבחוץ, התערבויות זרות, הוא סתם תירוץ לעבודה עיתונאית רשלנית והצלה, כי גם זה קורה הרבה מאוד. אני הרבה מאוד פעמים רואה ידיעות דוברות ויחצנות של תאגידי מזון, כמו אגב גם בתחומים אחרים במשק, אבל התכנסנו כדי לדבר על אוכל, שהופכים מפורסמים בעיתונים, באתרים, בכלי תקשורת, אחד לאחד, כידיעה, רק החתימה של היחצן התחלפה בחתימה של העיתונאי. שוב, זה קורה לא רק בתחום הזה, אבל בתחום הזה, תרתי משמע, יש לא מעט תקציבים שמיועדים להאכיל את העיתונאים בכפית, ואם העיתונאים לא עושים עבודה עיתונאית, אלא עושים העבודה של copy-paste, אז ככה זה גם נראה וזה קורה יותר מדי. זה נכון שלא מעט, זה אגב גובר, הולך וגובר בשנים האחרונות, לא מעט מזה, זה תוצאה של קשיים אובייקטיביים של התקשורת, של מחסור בכוח אדם, של רדיפה מטורפת אחרי הדדליין האינטרנטי, שמתחדש כל 5 דקות, בניגוד לפעם, שהיה הדדליין פעם ביממה. וככל שלתקשורת יש פחות זמן, פחות כוח אדם, פחות יכולת מקצועית לבדוק את התכנים, לסנן אותם ולעשות עבודה עיתונאית עצמאית, ככה היא יותר הופכת בעצם לקלט שלוקח מה שמאכיל אותו ומאכיל את זה ובעצם מתווך את זה לציבור. יש עוד משהו בתחום האוכל, אוכל סלש בריאות, בקשר בלינקג' הזה. בעיניי יש משמעות ללחץ ציבורי, או לפחות לחץ שהעיתונאים מרגישים אותו, מדמיינים אותו או חווים אותו, ואני מתכוון ללחץ שגורם לצנזורה עצמית, אני מתכוון ללחץ שגורם לעיתונאים להרגיש שהם לא רוצים להיות הפארטי פופרס, מחרבי המסיבות. כלומר, אנחנו נמצאים בתקופה מבלבלת שבה יש שני וקטורים הפוכים פועלים. מצד אחד, יותר ויותר חלקים בציבור מתעניינים בקשר בין אוכל לבריאות, מודעים לו, דורשים מידע, מחפשים אותו בתקשורת, לא במקרה יש תוכניות תחקירים ויותר ויותר עשייה עיתונאית בכיוון. מצד שני, ככל שהמגמה הזאת גוברת, המודעות הבריאותית והדרישה לזה גוברת, ככה יש גם את תנועת הנגד הטבעית שאומרת, תצאו לי מהצלחת, תפסיקו להתערב לי במה שאני אוכל, אל תגידו לי מה להאכיל את הילדים שלי, וכולנו גם מכירים את הסלוגן, ממילא כולם מתים בסוף. וזה נכון אגב, ככל שאני יודע. והעיתונאים לא מתלהבים הרבה פעמים להיות בצד הזה שמטיף ושמתעקש לספר את האמת, למי שלא תמיד מתעניינים בה ומדים לשמוע אותה. זאת אומרת, אם העגל לא תמיד משתגע על הלינוק, אז אומר לעצמו העיתונאי, אז למה שאני אעניק? אז אני אתן, מה רוצים? אז אני אעשה עוד פעם סבב אייטמים ממוחזרים על מנגל לקראת יום העצמאות. אוקיי? על האש לקראת יום העצמאות. אבל מה לעשות? תפקידה של העיתונות האמיתי, המקורי, זה שלפעמים אנחנו נוטים להתרחק ממנו, הוא לא להיות נחמדה ולא לשמוע, לא להשמיע את מה שרוצים להשמיע, לא התאגידים, אבל גם לא הקוראים והצופים. תפקידה לומר את האמת. ואם האמת היא שהרגלי אכילה של הרבה ילדים בישראל גורמים לזה שבגיל צעיר הם צריכים להזריק לעצמם אינסולין, ובהמשך החיים הם יחיו על תרופות ועל מחלות, אז כן, החובה שלנו היא להגיד את זה, גם אם יש כאלה שלא משתגעים, שנמאס להם לשמוע את זה. מילה למשרד הבריאות וכל ההתרחשויות
קורות בזמן האחרון, התשדירים, נאום המקדונלדס של השר, וכן הלאה. אז קודם כל צריך להגיד, באמת לראשונה, אחרי עשרות שנים, ובאיחור ניכר בעיניי, משרד הבריאות מתחיל להשמיע קולות של רגולטור, של דאגה אמיתית לאינטרס, לאינטרס הבריאות, הציבורי והבריאותי, אבל, וזה בסדר, וזה טוב, וזה מרענן, אבל זה מעט מדי, זה, אני מקווה שזה לא מאוחר מדי, וזה בעיקר תרתי משמע חלבי מדי. התשדירים של משרד הבריאות שהופסקו, הסבב השני שלהם עכשיו נחתך באיבה, נחתך באיבו, אוקיי, נחתך באיבו, הם חיוניים, משום שבניגוד לרושם שמנסה תעשיית המזון ליצור של אנחנו תחת מתקפה, חברים, רוב הזמן הציבור תחת מתקפה. הילדים שלי מהבוקר עד הלילה תחת מתקפת פרסומות, בכל מקום ומכל כיוון. אז אם יש משרד ממשלתי שסוף סוף הרים את הכפפה ויצא למתקפת נגד, חלושה, מתקפת מגננה כזאת, ראשונית, בסיסית, חיונית, אז בעיניי זה היה צריך להיות הרבה יותר, וזה לא, וכדי שהמשחק יהיה הוגן, צריכים להיות שני שחקנים על המגרש, ומכיוון שהמלפפון לא יצא לקמפיין בשם עצמו, אין לו את התקציבים והמודעות, משרד הבריאות הוא זה שצריך לעשות את העבודה בשביל כולנו, והוא כאילו עושה קולות של בכיוון, אבל הוא צריך לעשות את זה הרבה הרבה יותר. בכל זאת משהו על לחצים, אני רוצה להגיד משהו על תביעות דיבה ואיומים בתביעות דיבה, זה כלי לגיטימי במגרש המשפטי, במדינה דמוקרטית, וכשעיתונאי מפשל או כלי תקשורת מוסר עובדה, מידע לא מדויק, זכותו של כל אחד, כולל תאגיד מזון גדול, לתבוע אותו, אבל הבעיה היא שתביעות הרתעה, מה שנקרא סלאפ, הרבה יותר אפקטיביות כשהתקשורת ענייה וכשהעיתונאים עניים, חסרי ביטחון תעסוקתי, חלקם עצמאים, עובדי קבלן, אנחנו אוהבים לקרוא לזה פרילנס, אבל תכלס עובדי קבלן, כשאין להם גב מערכתי, משפטי, כלכלי, ואו אז אפילו איום בתביעת דיבה יכול להיות, יכול בעצם לקטול תחקיר או כתבה או עבודה הרבה לפני שהם פורסמו בכלל, ומישהו היה צריך לבחון את השאלה אם יש פה בכלל עניין לדיבייט משפטי. לכן תקשורת חזקה, מבוססת וביטחון תעסוקתי לעיתונאים, זה לא אינטרס ציבורי שלי כעיתונאי, זה גם. זה לא אינטרס אישי שלי, זה אינטרס ציבורי של כולנו, כדי שאותה תקשורת תוכל לעשות את העבודה. זה אגב, ועל רקע הימים שבהם אנחנו נמצאים של סגירת רשות השידור, שזה קורה עוד 7 דקות בערך, והקמת תאגיד השידור הציבורי, שאני באמת מקווה, באמת, שהוא יהיה עצמאי, חזק, מקצועי ורציני, אז זה, אנחנו, זה רק מדגיש, רק מדגיש את חשיבות התקשורת הציבורית, ופה אני אגיד משהו על מקום העבודה שלי, גלי צהל, ש... כן, אני מסכים, אני מניח עם רובכם, וזה לא סוד שבמדינה דמוקרטית שפויה אין מקום לתחנת תקשורת, תחנת רדיו צבאית, אבל מכיוון שישראל היא לא מדינה שפויה, ויש גם שואלים עד כמה היא דמוקרטית, אבל היא כן, אני מקווה, אני חושב שבמצב הנוכחי, היום, במציאות הריאלית האמיתית בשטח, גלי צהל היא נכס של תקשורת חופשית, בוודאי בנושאים שאנחנו מדברים עליהם כרגע, באופן מוחלט. 8 שנים אני משדר את יהיה בסדר בגלי צהל, התאמתנו, תחקרנו, פרסמנו על כל תאגידי המזון, חברות הביטוח הגדולות, שלא לדבר משרדי ממשלה, עיריות, חברת חשמל, חברות האוטובוסים, just name it, כל הגופים החזקים במשק הפרטיים והציבוריים, ומעולם, אבל מעולם, וזה כולל כבר לדעתי 3 עורכים ראשיים, הקוראים בגלץ מפקדים, לא קיבלנו ולו ברמיזה, תרדו ממישהו, תעזבו מישהו, אל תתעסקו עם מישהו, חופש מוחלט. ודבר כזה ברור לי היום שבתקשורת המסחרית זה נכס שהסיכוי לקבל אותו הוא די זעום. אני מסיים, נכון, באמירה, בסדר, אז הנה, אני אצל את הדקה האחרונה כדי להגיד שכעיתונאי שעוסק בנושאי סביבה,
אז הרבה פעמים עולה הקבלה הזאת של הדילמות של העיתונאי מול, ושל הרגולטור אגב, מול מפעלים גדולים, התעשייה הכבדה, לצורך העניין, מדברים הרבה היום על מפרץ חיפה, על בזן וכן הלאה, לעומת ההתנהלות מול תעשיית המזון. ופה אני אגיד לכם, ואני מוכרח להגיד שלתעשייה הכבדה רוב הזמן יש דימוי הרבה יותר גרוע. היא סובלת מדימוי מאוד מאוד קשה, שקשה לה מאוד להתמודד איתו, הרבה פעמים בצדק, לפעמים לא. ופה אני רוצה להגיד לכם שכשמסתכלים באופן משקי, ציבורי וגם תקשורתי וממשלתי, בעיניי יש הבדלים מסוימים שהם דווקא משחקים לטובת התעשייה הכבדה, אני מסיים, התעשייה הכבדה, אחי, זה משפט אחרון, כי בזן אפשר להגיד עליה המון דברים, אבל אם מחר היא תיסגר, לא יהיה לנו דלק. כלומר, בתי זיקוק הם חיוניים, כל עוד כל המכוניות שלנו נוסעות על מימן ושושנים, הם חיוניים, ואז הדיון הוא איך לדאוג שהם יעבדו בצורה המיטבית, הכי פחות מזהמת, וכו' וכו' וכו'. אם קוקה קולה תיסגר מחר, שום נזק לא ייגרם לציבור הישראלי. אולי דווקא להפך. אז זה המשפט שלי. תודה.